אדוני היושב-ראש, חברותיי וחבריי חברי הכנסת, אני רוצה להקדיש את הדברים האלה לקרין באומן, שנפטרה הבוקר בגיל 35. 35. אחרי שנים ארוכות של מאבק באנורקסיה. לפני קצת יותר משנה, קרין הייתה בכנסת בדיון בוועדת הבריאות, והיא פנתה לכנסת הזאת, אל כל אחד ואחת מאיתנו, בתחינה, בדמעות. והיא אמרה, אני פשוט מאוד מפחדת שאתם אומרים שיהיו עוד פעילויות ועוד מודעות, אבל אנחנו נחלשות, זאת מחלה קשה, מתים מזה, היא אמרה קרין. אני מפחדת שלא יהיה לי זמן, לא יהיה לי זמן לחכות לעוד פעילויות ועוד מודעות. צריך לפעול מהר, אין זמן, זאת מחלה שאוכלת אותנו. אני מפחדת לאבד את החיים האלה. אני אוהבת את החיים, אבל אני מפחדת שלא יהיה זמן. שאולי עושים דברים והכל, אבל אין זמן. צריך מהר לפתוח עוד יחידה, עוד איזה משהו שישמעו עלינו ולא יתייחסו אלינו כאל מפלצות. אנחנו גם בני אדם. אני רוצה עזרה. אני לא רוצה לחיות לבד. כל שבוע, שבועיים אני רואה חברה שלי שמתה. אני מפחדת. הבוקר היא נפטרה. כמעט 100,000, בעיקר נשים צעירות, סובלות בישראל מהפרעות אכילה. ההמתנה לטיפול בין שנתיים לארבע, תלוי איפה אתם, תלוי אם בכלל יש לכם המזל להיכנס לרשימת המתנה. אבל התקציב הזה לא רואה לא את קרין ולא את החברות שלה ולא את כל הנשים האלה, לא רואה אותן ממטר.